נדבר על הדברים הקשים ביותר שאדם עוצר לעצמו בו את המזל שלו. אדם שמבקש תשובות ומחפש סימנים מהקדוש ברוך הוא ולא מבין מה תקוע, מה קשה, למה לא הולך לו. למה בעצם המזל שלו נחסם, מאיזה נקודה. אדם משקיע את כל המאמץ שלו, אבל עדיין תקוע במקום, ולפעמים אפילו חוזר אחורה. מנסה לקום, נותן מעצמו 100% כוחות אנרגיה, ושוב נופל. דברים שבעבר שלו היו מסתדרים, גם בלי מאמץ, היום קוצרים אוויר. הוא לא מבין מה תקוע, למה קשה, למה לא הולך לו. אדם חותך את הענף שהוא יושב עליו, ולא מבין למה אותו ענף לא ממשיך להניב לו פירות, עלים, למה זה לא ממשיך לצמוח. אילו אדם היה יודע במה הוא פוגם. זה לא שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע אותך, או לא אוהב אותך, או חלילה לא רוצה להעניק לך משאלות לבך ושפע ברכה והצלחה. אתה צריך להבין שיש צינור ישיר שמחבר בין האדם לקדוש ברוך הוא, והוא מוכן ומזומן לעתידות כשהוא ברחם אמו. כמו שאומרים לאישה הרה, אל תדאגי, כל ילד מביא את הברכה שלו. וכשאדם פוגם וסותם את צינורות השפע האלו, מכאן מתחילה הבעיה. על העוון החמור ביותר שאתה נכשל בו, על העוון הזה שתוקע, שהורס, שחוסם, שמבלבל, אותו עוון שנסמא מהעיניים שלך. אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא מואס בו עד שכתוב נגאל בו, זה כל דבר עריות. מה יש לנו בדור הזה? אדם בא ושואל את עצמו, מה חטאתי לקדוש ברוך הוא שככה זה מגיע לי? מה עשיתי? למה רע לי? למה סגור לי? למה לא הולך לי? למה הפרנסה תקועה? שלום בית? זיווג? כאשר הוא פוגע למעשה ופוגם ביסוד הקדוש ביותר, ביסוד שהקדוש ברוך הוא נתן לו את זה כברית בינו לבין האדם, את ברית הקודש. אילו הקדוש ברוך הוא יכל להראות לכם לאלפית השנייה איזה משחיתים נוראים יוצרים בכל פעם שאדם עובר על ברית הקודש, בכל פעם. ומה יש לנו בדור הזה? כמה כבר דיברו על העוון החמור הזה? עוון של פריצות ומלכודות מוות לנשמות תמימות, מכוני זנות, מכוני שמד שמפתים בנות צעירות ליפול בבורות האלה, אתרי היכרויות של זימה ותועבה שעליהם כבר אמר זוהר הקדוש שיש היכל מיוחד לאלה שהאהבו את דרכם בעולם הזה ועסקו בזנות. כל המצוות שבתורה נידחות מפני פיקוח נפש. על 3 דברים נאמר יהרג ואל יעבור: גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. וכבר אמרו חז"ל, חכמינו זיכרונם לברכה, אלוהיהם של אלו שונא זימה הוא. ומהו גילוי עריות? אם לא כל מה שיש לנו היום, תחרויות בין מכונים, בנות ישראל היקרות. אוי כמה הקדוש ברוך הוא בוכה. אתרי היכרויות שמציעים שם השירותים של השם ירחם. תחרות בין מלחמת ההיכלות שבגהנום. כמה שיותר לחטוא לקדוש ברוך הוא, כמה שיותר לפגוע. אילו אדם היה מבין שהוא חוסם לו את כל השפע, הרי מה אתה יוצר? מה אתה עושה? אתה יוצר משחיתים, מחבלים, רוחות ושדים
שהם עומדים לך מעל הראש מסביבך, עד כדי כך שכתוב במקורות חכמינו זיכרונם לברכה שאונסים את האדם בלילה כדי להביא אותו לקרי, וכל הדברים האלה מונעים ממנו את הברכה ואת הפרנסה. כתוב במפורש שמי שפוגם בפגם הברית בורא שדים, והם נקראים הבנים שלו, שנאמר כי בנים זרים ילד הוא. וכתוב שהם מקיפים אותו בכל רגע ורגע בהמונם וברבבות. בכל פעם שהוא חוטא בחטא הזה הם מתווספים לסביבו. כיתות ורבבות של אותם משחיתים, והם מלווים את האדם עד שיגיע זמנו. הם לא יוותרו לו, הם לא יוותרו לו. כל מצווה, כל בקשה, כל תפילה שאדם פונה לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו, הם חוטפים. זה האוכל שלהם. הם קוראים את זה, הם לא נותנים לזה להגיע לשמיים. מוטמים לאדם את הלב, עד כדי כך שקשה לאדם לדבר לקדוש ברוך הוא. קשה, לא יוצא לו המילים מהפה, גם כשהוא רוצה. אדם שחוטא בעוון הזה, כותב הזוהר הקדוש, כתוב כי 3 כוחות קליפה מתדבקים בו ודנים אותם בגהנום 3 ממונים שנקראים משחית, אף וחימה. לא חבל, לא חבל. יש היכל של נשמות מאוד שיורדות לכל אלו שמתדבקים בהם בצד הטמא הזה, אלו שהיוו דרכם בעולם הזה ועסקו השם ירחם בזנות. אז למה? למה לך לחסום? למה לך להתערבב במקומות האלה, במקומות החשוכים האלה, במקום להציל את נשמתך? אתה צריך להבין שעוון פגם הברית, עוון פגם הברית וגילוי עריות הם בין העבירות הקשות, עד כדי כך שאומר הזוהר הקדוש שספק אם יש עליו תיקון. אדם שעובר על עוונות שכאלה, מקיפה אותו טומאה בהיקף שאין לו שיעור מה מסתובב מסביבו. אין לו מושג. מחנות שלמים, כיתות ורבבות, עד כדי כך שלפעמים הם מגיעים בחלום על מנת לאנוס אותו ולהחטיא אותו יותר ויותר ויותר. בולעים כל תפילה, יוצרים רובד ושכבות אינסופיות של חומות וקליפות בינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה לעשות? זה הבנים שיצרת. בבוא היום הם ייפרעו ממנו, אחד אחד מהם, יבקשו את נפשו ונשמתו. אם אדם היה מבין עם איזה יצורים הוא מתעסק, אם אדם היה מבין מה שהוא עושה, מה שהוא בורא, מה שהוא מעכב לעצמו, הוא לא היה ישן בלילה, רק מהמחשבה של מה שמחכה לו. ומה יש לנו בדור הזה? מה יש לנו? זה מתחיל עם חבר שמביא חבר לחברה שהייתה של החבר. ואותו חבר ממליץ לו כמו איזה כרטיס ביקור, ראיתי, זרמתי, זרום. איי איי איי. ככה הוא מזרים את החבר שלו לאותו מדור, אותו מדור שמחכה לו. במקום שהוא יציל את החבר שלו מאותו אובדן, במקום שהוא יצרח לחבר שלו, לא! מה אתה עושה? אם היית יכול להראות לו איזה נזק עשית לו בשמיים, כמה אתה השמדת את הנשמה, החתמת את הנשמה, מה עשית לו? זה חבר.
אוי, אם רק היית יכול לראות את הדברים, לראות לאלפית שנייה, לא יותר מזה. איזה גיהנום פתחת לו. הייתי אומרת לכם דברים יותר מזעזעים. הייתי מספרת לכם על אבא שלוקח את הבן שלו לשמד הזה לרגל הגיעו לגיל בר המצווה. ביום בו הוא אמור להיכנס לעול התורה הקדושה, ביום הזה, מדליק לו אביו את כל מדורי הגיהנום והטומאה. בוא אתה גבר, רוצה להוציא אותו להיות גבר בפעם הראשונה. שלא נדבר על זה שאם הוא נופל על גויה או אשת איש, אוי, אדם שעובר על העבירה הזו, עבירה שכתוב עליה במפורש, ייהרג ואל יעבור. ייהרג ואל יעבור. אבל אף אחד לא יעז לדבר איתכם ממש בגלוי ולהגיד לכם שהמפתח לכל הבורות הגדולים האלה, זה העוון הזה, זה החטאים האלה, זה מה שאתם יוצרים למעלה, זה מה שמסביבכם. זה לא רק למעלה, זה כאן, זה איתנו, ישן איתנו וקם איתנו. כמה בנות צעירות שלנו נופלות, השם ירחם, לעוונות חמורות, עוונות חמורות, בגלל פיתוי, תהילה, כסף, וגרוע מזה, השם ירחם, השם ירחם ויציל. בעבור כסף הן נופלות בידיים שמנצלות את אותן בנות, בנות ישראל קדושות, בשביל 200 שקלים, 300, השם ירחם, ועבדה הנשמה הזאת. אם היה אפשר להראות לאותה בת ישראל מה היא עושה, מה היא יוצרת, מה היא בוראת, מה היא עשתה. יש קצת את הבורות היותר מסוכנים, את אותם נחשים שהדביקו לעצמם שמות רק קצת יותר מעודנים, מוסווים, קראו לעצמם תומכים, נדבנים, ספונסרים, גברים נשואים שמחפשים צעירות ותמימות, להפיל אותם במדורים הקשים האלה. קשר דיסקרטי הם קוראים לזה. אם הם רק ידעו איזה דיסקרטיות מחכה להם בשמיים, מה מחכה להם. אני אעבור לתחום אחר, יעבור לתחום של זוגיות, אותם זוגות שחושבים שמותר להם, דווקא הזוגות האוהבים האלה, שמרשים לעצמם לנהל חיי זוגיות במסגרת נורמלית, כאילו הכל בסדר והכל תקין. הם לא נשואים, הם חושבים שיש להם את הפריבילגיה הזאת לחתול לקדוש ברוך הוא, כי הם אוהבים. להם יש תעודה, יש להם רישיון בשם האהבה. אז הוא מחטיא אותה והיא מחטיאה אותו, ומותר להם לחתור. רק מה? אחד עם השני. בלי חופה וקידושים, לא צריך. מותר להם לברוש עדים ומשחיתים ולחסום את הברכה ואת הברית בינם לבין הקדוש ברוך הוא. זה מותר להם כי הם אוהבים. עד שהשם ברחמיו הרבים חותך ביניהם. זוגות כאלה לא מבינים שהנזק שהם יוצרים מסביבם זה נזק שילך ויתרחב כמו אש שיגדל בשדה קוצים ויתפשט בסופו של דבר. זה יחלחל ביניהם, זה יהרוס את השלום בית ביניהם, זה יהרוס את התוכניות לחתונה, זה יהרוס את הקשר בינם לבין המשפחה, אפילו בינם לבין המשפחות. פתאום המשפחה שלא מתהפכת עליה, שלה מתהפכת עליו.
והכל נהיה בלגן אחד גדול. למה? כל זה למה? אבל הם בהיי, הם מאמינים שכולם מקנאים בהם. אותו מפטרים מהעבודה, כל מה שהוא עובד לא הולך לו בפרנסה והוא לא מבין למה. שקל שהוא שם נעלם, כלום לא הולך, אבל הם מאמינים שהם אוהבים, הכל בסדר, הכל מותר להם בשם הלבלבים שלהם. בינתיים הם חושבים שכולם מקנאים בהם, עד שהקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים חותך את זה ביניהם לגמרי. חותך. אז הם יכולים ללכת לרבנים ויגידו להם זה זיווג או לא, אבל זו האמת. זאת האמת, שרק ככה האדם נופל ונופל ונופל ונופל. רחם נא השם אלוקינו, רחם על ישראל עמך, רחם ועל ירושלים עירך, רחם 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 נא השם אלוקינו, רחם על ישראל עמך, רחם ועל ירושלים עירך, רחם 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 על ציון משכן כבודך, ועל מלכות בדוד משיחך, ועל הבית הגדול והקדוש, רחם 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 על ציון משכן כבודך, ועל מלכות בדוד משיחך, ועל הבית הגדול
אז הנה תמצית של הדברים, של הבעיות, למה לא הולך. אתה רוצה לרחם על הנשמה שלך? תרחם עליה, זה הזמן לרחם עליה עכשיו. תרחם על הקדוש ברוך הוא, תעצור את הדמעות שלו, הוא יעצור את שלך. ממעמקים קראתיך השם, השם, תשמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוניי. תעצור את זה, זה הזמן. אתה לא מבין מאיפה הבעיה? זו הבעיה. הבעיה מתחילה מכאן. למה אין ברכה? נאמר בפסוק, וראה בך ערוות דבר ושב מאחוריך. שאין לך דבר קשה, אין לך דבר קשה יותר מסילוק השכינה, שהרי בהשראת השכינה שורר הברכה והשמירה, ורק בעוון עריות, רק בעוון עריות מסתלקת השכינה, שהיא כל השמירה והעשייה לדשמיא, יותר מכל העוונות, יותר מהכל זה העוון שחוסם. אז אתה עדיין רוצה לשאול למה לא הולך? לכל אלה שבאמת חיפשו את התשובה, ולא סתם הגיע השיעור הזה לאוזניים שלהם, לכל אלה שהולכים לאיבוד, כל אלה שלא מבינים למה לא מצליח להם, יגיע כפם, למה אין להם שלום בית, למה לא הולך להם, למה התפילה שלהם לא נשמעת למעלה, מה תקוע, מה חוסם אותם. כל הדמעות שלכם מחכות שתפתחו את שערי שמיים, אם רק תיתנו לזה את ההזדמנות. ואף פעם לא מאוחר. אם אתם אלה שעדיין חושבים שמנהלים חיי זוגיות במסגרת אהבה, שזה הכל כשר והכל מותר, עדיין חושבים שזה בסדר. אם אתם עדיין לא מבינים מה הבעיה, לא מבינים שאתם קוטעים פה את הברית בינכם לבין הקדוש ברוך הוא, עצם פגימה בברית הקודש. הם פוגמים, הם קוראים את הברית הזה, את ברית השלום שהקדוש ברוך הוא שם ביניהם. שגם אם הם זיווג, הם פוגמים במזל שלהם. הם חושבים זה עין הרע, שאנשים מקנים בהם. החברה הזו הסתכלה, אולי החבר הזה. הם לא מבינים שהכל זה מסביבם. הכל זה פרי מעשה ידיהם. קשה לדבר על דברים כאלה, אבל זו האמת. אתה פוגם במזל, פוגם בברית בינך לבין הקדוש ברוך הוא. פוגם. אתה חוטא לקדוש ברוך הוא, את והוא, ואתם רוצים ברכה. אתם מצערים את הקדוש ברוך הוא, סוגרים את המחיצה ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא, אבל אתם רוצים ברכה. אחר כך למה הוא לא שומע? למה הוא לא מקשיב? איך? כשכל השפע נסגר, כשהקדוש ברוך הוא יושב ובוכה עליכם, בוכה על הבנים שלו, בוכה עליך, עלייך, בת ישראל, שאת חוטאת לקדוש ברוך הוא. אבל אתם מאמינים, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. לא מפחדים להגיד בעזרת השם, לא מפחדים, לא מבינים. יש את היותר מתוחכמים האלה
אם כבר הם מבינים שמשהו לא בסדר, אז במקום לעצור את הטירוף הזה, במקום לעצור את החסימה הזאת, את הקרע הזה שהולך ומתרחב בינם לבין הקדוש ברוך הוא, במקום לעצור את זה, במקום להסתכל בתוך עצמם ולהגיד אבא די, אבא סליחה, אז הם מחפשים אבדון אחר, להוסיף חטא על פשע, לחפש את המגלי עתידות האלה שיושיעו אותם מתוך אותו בור, שיושיעו אותם למעשה מתוך הקרע הזה. איזה מגלי עתידות יספר לכם את האמת שחתכתם את הברית הקדושה בינכם לבין הקדוש ברוך הוא? מי יספר לכם? אז הם מעדיפים לשמוע את הקשקושים האלה שיש עליהם עין הרע, כישופים, המזל סגור, ועכשיו הוקוס פוקוס, הגעת לידיים של מישהי שהיא בעצמה מכעיסה את הקדוש ברוך הוא, והיא מתחילה לבחוש אותם כמו שצריך. אני רואה לכם סיפור הצלחה עתידי, יהיה לכם ככה וככה. כל הרע, אני אטפל לכם בכל הרע, בכל המשחיתים שיצרתם. אני בהוקוס פוקוס אחד פותרת את הכל. אין יותר כלום. בואו נסגור על 5,000 שקל ואתם מסודרים. עכשיו יהיה לכם שלום בית, זוגיות, הכל, טפו טפו טפו, בעין הרע. אוי אוי אוי, אם הם היו רק יודעים כמה תיקונים הם צריכים להתחיל כדי למרק את הדברים האלה שנמצאים מסביבם, אם הם היו יודעים מה הם צריכים לעשות, כמה דמעות לשפוך לקדוש ברוך הוא, כמה להתחנן לקדוש ברוך הוא על סליחה ומחילה, כמה קריטות בדין הם עברו על כל פעם אחת שהם קיימו יחסי מין לא במסגרת קדושה וטהרה, במסגרת של חופה וקידושין. אז בואו נחזור להתחלה. פצצה מתקתקת, רבותיי. המצב לא טוב ולא פשוט. אתה באמת רוצה לדעת מה לא טוב מסביבך? קראת את הברית, קראת את הברכה שלך מהקדוש ברוך הוא. קראת את השפע, את השלום, את הקשר הישיר שלך לבין הקדוש ברוך הוא. פגמת בדבר הכי יקר שהקדוש ברוך הוא נתן לך. ויאמר השם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. שחייב כל אדם להטות את כוונת ליבו בעת אמירת שמע ישראל, כאילו הוא עצמו יצא ממצרים, שנאמר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים להיות לך לאלוהים. ומדוע בוחר השם לציין בכתוב את אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא בורא חוקות שמיים וארץ, אלא ללמדנו ולהזכירנו שעל אף שטבלנו במ"ט שערי טומאה במצרים, על אף שידינו היו כבולים בכל שערי הטומאה, אף על פי כן גאלנו הקדוש ברוך הוא ביד חזקה ובזרוע נטויה, וחייב כל אדם לראות כאילו הוא יצא ממצרים, וללמדנו שאין שום ייאוש, ובאחרית כבראשית. אף כאן יכול הקדוש ברוך הוא לגאול אותנו מכל שערי טומאה ולהוציא אותנו בתוך המצרים אליו נכנסנו. ויאמר השם, הנה אנוכי נותן בפניך את הטוב ואת הרע,
את החיים ואת המוות, ובחרת בחיים, שאין לך דבר שקרוב יותר לחיים מאשר הדבר הזה שממנו תולדת החיים, שאין לך איבר בגוף האדם שיכול או להוליד חיים או להביא על האדם אסון חלילה. עדיין זה לא מאוחר. יהי רצון שבזכות השיעור הזה יפקחו מעיינות התובנה והחוכמה ותבלום את הנפילה. תעצור. אדם שנופל עדיין יכול לעצור, קודם כל לעצור, ומכאן לאט לאט לטפס בחזרה לאבא שבשמיים, לברר, לתקן, להתפלל, להתחנן. כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. יהי רצון שהשיעור הזה יהא לעילוי נשמת אלי בן רג'ינה, ז'ילברט דוד בן סלומון ואסתר, ססיה בת כחילה ועוברים. אמן כן יהי רצון. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך, וישם לך שלום. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך, וישם לך שלום. וישם לך שלום. וישם לך
יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך.